וואלה, לא חשבתי על זה. דווקא באילת? קודם כל אני גר פה. נולדתי במקור. המשפחה שלי כאן? מאוד אוהב את תחום המדעים. כי לא היה לי כסף ללמוד בשום מקום אחר. האמת שאני לא הייתי כל כך טובה בפסיכומטרי. קרוב, קל, זמין, ועברתי לבד לאילת, ממש לבד, לא הכרתי אף אחד, פשוט אמרתי נתחיל דרך חדשה איך מימנתי את הלימודים? אני משלם בעצמי. ההורים כמובן עזרו. לקחתי הלוואות. יש אבל כל מיני פתרונות נחמדים כאלה, כמו הרבה מאוד מלגות שהעיר אילת מציעה. יש גם את המלגה של משרד החינוך שמקבלים, יש להם מלגות של פרח. ואז אם עושים פרח מקבלים עוד מלגת השלמה. מלגת קרן אילת נתנה לי 2,500 שקלים. את השנה הראשונה מימנתי בעזרת הצבא. כל התואר הראשון שילם את עצמו בעצם. ממש לא, חופרים לך על זה. מרכז צעירים נותנים לנו את כל הפרטים על כל המלגות. מאוד משתלם לצעירים לבוא וללמוד פה. בן גוריון שלנו באילת הוא הרבה יותר ביתי והרבה יותר משפחתי. המרצים מכירים אותך באופן אישי. לעומת אוניברסיטאות יותר גדולות, שיכול להיות מרצה על 300 אנשים, או אפילו לא מכיר את השם שלך. השיעור שלי מתחיל ב-10, אני ב-10:50 מתניעה את הרכב ומגיעה לשיעור. הפורמט הזה הוא טוב באילת כי האמת, אני בתור תלמיד הייתי תלמיד גרוע. כל השנתי שיש בעיר הזאת זה מאוד עוזר לסטודנט, מה שנקרא, לא להיות בלחץ. באמת את האווירה של הסלואו מושן, להיות בדויים כאלה. תתבטא לך שיעור, לא נורא, לך לים, מדהים. תקופת הלימודים תזכר לי בעיקר כמשמינה. וואו, זו חוויה מדהימה. קודם כל שם הכרתי את אשתי, אז ממש, אני כבר נזכר בשנה הראשונה, אז ודי התגלגלתי לזה בטעות, אז באמת וואלה לא חשבתי על זה. וואלה, לא חשבתי על זה שנציג תואר בי באילת. לא חשבתי על זה. וואלה לא חשבתי על זה. וואלה, לא חשבתי על זה. וואלה לא חשבתי על זה.